הגענו לשלב האחרון של שיח הפסיכולוגים, שבו אני מזמינה את ארבעת הדוברים, אביב נוף, אביב אריאן, ערן חיות וצבי להב, לעלות לבמה. ולפני שאני פותחת לקהל את האפשרות לשאול שאלות, אני רוצה להציג לעמיתי שאלה שהיא הייתה מוצגת גם בהזמנה, זה לא משהו בהפתעה, ומי שיבחר לענות, בבקשה, לא חובה, אפשר ישר לעבור לשלב השאלות מהקהל. האם שליטה עצמית מההיבט הטיפולי והרוחני, ושמענו פה את שתי הגישות, יכולים שניהם ללכת יחדיו, או שאנחנו מערבבים מין שבינו מינו? דבר אחד שעולה לי בראש כרגע, זה לא איזושהי תשובה ממצה, זה שיכולתם לראות את מה ששמעתם כאן בהרצאה, מראה שבכלל אין סתירה, כן? כי אבל זה אולי מה שנוגע לבודהיזם. אני לא יודע מה אביב אריאן יגיד בנוגע לקבלה ולסופיזם, אבל יכולתם לראות פה את ההשקה, דברים שבאו מהבודהיזם ומתורות המזרח, ואיך הם השתלבו בתוך הפסיכולוגיה, בתוך הפסיכולוגיה ההתנהגותית קוגניטיבית, וכל הרעיון הזה של להיות נוכח ברגע הזה ולשים לב ולהיות מוכן לקבל את מה שקורה לי ברגע הזה ואת התגובות, ולשים לב לתגובות שיש לי למה שקורה. אז זה ככה התגובה הראשונית אחת שעולה בי. כפי שאמרתי גם בהרצאה שלי, הקבלה והסופיזם ובעצם הכל זה אותו גוף ידע, פחות או יותר, שיש כאלה שהם קצת יותר ותיק, קצת פחות ותיק, והניסיון שלי, השילוב הוא מאוד מאוד חזק בתוך הקליניקה ובתוך הפרקטיקה הקלינית. כשאני מלמד פסיכולוגים מנוסים את השיטות של הקבלה והסופיזם, כיצד להכניס אותם לתוך הקליניקה, בדרך כלל ההשפעות הן דרמטיות. בדרך כלל השינוי של אנשים והשינוי של הדרך הטיפול היא מאוד מאוד חזקה, והאפקטיביות היא הרבה יותר חזקה. אז בעיניי זה לא רק שיכול ללכת ביחד, אז יש סיכוי מאוד גדול שזה חייב ללכת ביחד. הפרקטיקה, אקסטאזה זה לא הדרך המרכזית של הסופיות והקבלה, נכון. יש רכיב של אקסטאזה בסופיות והקבלה, אבל זה לא המטרה של הסופיות והקבלה. המטרה היא, כמו שאמרנו, העבודה היא עבודה מאוד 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 קשה, אבל מי שמוכן לקחת את הדרך הזאת, היא לאו דווקא באזור האקסטטי, אלא דווקא באזור היומיומי. וזה משהו שהוא מאוד מאוד חזק, ויכול להיכנס בהחלט לתוך הפרקטיקה הקלינית. אני חושב שבכל תקופה החברה או התרבות נותנת איזושהי סמכות לבעלי מקצוע או אנשים רוחניים להיות אלו שמוסמכים לטפל באושר, בסבל, איך שנקרא לזה. ובכל תרבות גם רואים את זה, השמנים, הרבנים, הבודהיסטים. ובתרבות המערבית באיזשהו אופן ברור או לא ברור, הפסיכולוגים קיבלו את הסמכות הזאת. ואנחנו מנסים להאמין שאנחנו עושים את זה בדרך לוגית, בדרך נמדדת מחקרית, אבל פתאום כששומעים את הזוויות הרוחניות, אז נדמה שאפשר להרחיב את ההבנה, לשלב עוד גישות, ושאז אולי ההסמכה שאנחנו מקבלים מהתרבות המערבית יכולה להיות עוד יותר אפילו תקפה. אני חושב שאני מתחבר לזה בשתי נקודות. אחת, בהקשר שצבי מדבר על כאן ועכשיו, אני לוקח את זה במובן הרחב של המילה לטיפול. אני, חברים מכירים אותי, כשמגיע אליי מישהו לטיפול, אני אומר לו, קודם כל אל תספר לי על מה היה, ותעזוב אותי מההורים, ואנחנו כבר מספיק שנים, אתה אצל פסיכולוג, אתה מאשים את מה שהיה, בוא נסתכל על כאן ועכשיו. זאת אומרת, מה שמעניין זה פה. לא כל כך מעניין למה, מעניין איך ואיך מפה הלאה. זה נקודה אחת. והנקודה השנייה, בגלל שבעיקר בקליניקה אני טיפלתי בחרדות, אז האמצעי הזה של להסתכל פנימה, האמצעי הזה של להישאר כאן,
ולהפסיק לברוח מהתחושות שלך, מהרגשות שלך, אלא להפך, לקחת דווקא את הכלים של המיינדפולנס לתוך זה שאתה שנייה מוכן לשבת וללטף את החרדות שלך. לשבת איתם, להסתכל עליהם, למפות אותם, לראות אותם, ואז הם מקבלים צורה אחרת, כי אתה כבר לא מסתכל עליהם מכאן, אתה לא בורח. אתה מסתכל עליהם מכאן, והרבה פעמים אני השתמשתי במטאפורה של חרדות ופחדים, זה קצת כמו צל. אם אתה בורח, זה רודף אחריך, ואם אתה רודף, זה בורח ממך. אז העניין הוא להישאר כאן ולהכיר את זה במקום אחר. אני חושב שבמיינדפולנס יש המון המון כוח, שאנחנו, הפסיכולוגים הקוגניטיביים, חשבנו שהמצאנו, אבל כמובן לא אנחנו. תודה רבה, ואני פותחת כרגע לשאלות. בבקשה. ששומעים גם את ההערות כזה שאני לא אקח את הזמן לחזור, כרגע לא הייתה שאלה, אני לא אחזור, אבל אני מודה בשמכם על המשוב החיובי והמעודד. אם יהיו, שמעתם דרך אגב את ההערות? אוקיי, 100%, אז אין צורך להעביר מיקרופון. שאלות, בבקשה. תודה על השאלה, ואני חושב שאתה כמובן... אוקיי, על השאלה. השיח, אם אני הבנתי אותך נכון ואם לא תתקן, שהשיח שהתנהל פה היום הוא בעצם טיפולי כמעט אחד על אחד, אבל אנחנו מדברים פה על תופעה במדינתנו שמשדרים לנו במדיה להיות צרכנים של מוצרי צריכה שונים, ובעצם יוצרים, מביאים אותנו למצב שאנחנו מאבדים שליטה, אין, ובכך מביאים לשורה ארוכה של פציינטים. הערה, בעזרתם של פסיכולוגים, מביאים לטיפול פסיכולוגי, כי בעצם כל מה שאנחנו מקבלים מהמדיה זה לאבד, כמו שאמרתי קודם, או כמו שנאמר, את ה... לא להתמודד עם שליטה עצמית, אלא להפך, לתת לה להיעלם. כן, בבקשה, אביב ואריה. תודה על השאלה. כמובן, יש הרבה צדק בדבריך, ובהחלט החברה המערבית פועלת כדי שהיצרים ישתלטו עלינו הרבה. אני חושב שהתשובה היא באופן חלקי, היא כמו שהרבה מקובלים וסופים אומרים, דבר ראשון, תעבוד על עצמך, אחרי זה על החברה הקרובה אליך, ואחרי זה על החברה עוד קצת יותר קרובה אליך, ואז מה שקורה
זה בעצם כמו גל. זאת אומרת, ברגע שאתה שם איזשהו טיפת מים, זה מתרחב עוד ועוד ועוד. וכמה שיותר אנשים יצליחו לשלוט על עצמם ולשלוט על במשפחה שלהם, אינשאללה, יהיה טוב. לתת דוגמה על, על, בהחלט, על, על כל דבר. זאת אומרת, ברור, זאת אומרת, למשל, זאת אומרת, דבר ראשון זה להתחבר על ה... ברגע שאתה עובד על עצמך, עובד עם עצמך, וכמו מה שנאמר פה לפני כן, גם המקובלים הגדולים צריכים לעשות כל יום תפילה למשל. ולמה הם צריכים? תפילה, הרבה תפילות, הרבה עבודות. הרבה עבודות רוחניות כדי לנקות את עצמם. כאילו, כדי להמשיך ולנקות את עצמם כל הזמן. כדי שהם יוכלו להיות הרבה יותר אדיבים ונדיבים, דבר ראשון, לבני הזוג שלהם. כי בני הזוג שלהם, הרי הרבה פעמים אומרים בחברה שלנו, שנישואים הם בעצם נישואים. כאילו, נישואים בזוגיות. זאת אומרת, אבל אנחנו בעצם, אם אנחנו הולכים לנישואים ורואים את הקדושה בנישואים, לדוגמה, אתה יכול ללמד את הדבר הנפלא הזה של זוגיות. ואחרי זה, ברגע שאתה מלמד את הדבר הנפלא, כמו שצבי אמר, על הקרח, ביהדות זה מדובר כל ישראל, כל ישרי האל, ערבים זה לזה. זה אותו דבר, כולנו ערבים זה לזה, ואז זה נהפך להיות משהו עם הרבה הרבה תעודה לכל בעצם. אני, לצורך הדיון, אני אגיד שאני חושב ההפך. כי אני, זאת אומרת, השאלה, אני מתייחס לשאלה. אני בכלל לא בטוח שהמציאות של היום מייצרת לנו יותר פציינטים. אני בכלל לא בטוח שהמציאות של היום גורמת לנו להיות פחות מאושרים. אני לגמרי לא בטוח שהמציאות של היום אין בה בלמים ואיזונים כאלה שהופכים אותה בהשוואה למציאות של אתמול למציאות יותר טובה. אני מזכיר ש... אני מתנצל שאני מאיר על העובדה שהקהל, אין פה צעירים בני 10, 15 ו-20, אז יש לנו נטייה, אני מייחס אותנו בקבוצה אחת, להסתכל על העבר באיזשהו עדנה ולהגיד הכל היה טוב. אני לא חושב שהיה טוב ואני לא חושב שטוב, ואני גם נדמה לי שלא יהיה טוב, אבל בסופו של דבר, בסופו של דבר אני לא חושב שזאת המציאות הזאת של של הטלוויזיה ושל הפרסומות. יש הפסיכולוגיה יותר מורכבת, ואנחנו יודעים שפתולוגיות נמצאות בכל התרבויות פחות או יותר אותו דבר, הן לובשות צורות שונות, אבל בסופו של דבר באחוזים אנחנו מדברים על תחלואת נפש דומה גם במאה שערים שלא רואים טלוויזיה וגם ברמת השרון שרואים הרבה טלוויזיה. אז זה רק נקודת מבט אחרת. אני חושב שהשאלה הזאת על המסרים שהמדיה מעבירה במיוחד רלוונטית לגבי חינוך של ילדים, כי בעצם אנחנו רוצים ללמד אותם שליטה עצמית, רוצים ללמד אותם ערכים, ואז מסביב יש איזה מין מסרים רעילים כאלה של עכשיו תשיגו, עכשיו טוב שתהיו עשירים, לא חשוב התהליך, לא חשוב המאמץ. וכאן נכנס התפקיד של ההורים להחליט איזה מסרים הם חוסמים מפני הילדים ואיזה מסרים הם מדגישים, במיוחד בשנים הראשונות שאפשר לסגור באיזושהי צורה יותר הרמטית את המסרים מבחוץ. והורים צריכים לשאול את עצמם מה הם רוצים שהילד יגדל, עם איזה ערכים, מה חשוב להם ומה לא. זה תפקיד הורי ראשוני במעלה. שאלות נוספות? בבקשה. שתי מילים. הכל מתנהל מסביב לתיאוריה ומציאות. בתיאוריה אפשר להגיד מה שרוצים ואיך שרוצים. הילדים של היום זה לא הילדים של אתמול. השיטות של אתמול זה לא השיטות של היום. ואם נסתכל בגדול, אז אתם תראו בדיוק מה שאירן אמר. אז לאירן כאלה, כל הכל. אין מה להוסיף על זה. בבקשה, יש עוד שם? כן, בבקשה. קבל
אל הרושם, אני לא זוכר איזה אנשים, שדיכוי היצר יביא ליצירה. אני חושב שההפך, אם משחררים את היצר בצורה מידתית ובצורה מתעלים אותו לצורה האופטימלית, אז יש יצירה, ולא על ידי דיכוי. אם כך, בקבלה וזה כאילו שהאידיאל זה דיכוי מוחלט של היצר. יש אפשרות להגיד, ואז נראה אם הייתה הבנה שלי, כפי שאנחנו נתקדם. אוקיי, אני אחזור ואזכיר את ההרצאה. אנחנו לא מדברים על יצר במובן של יצר כמו שבשפה החילונית מדברים. מדברים על פחדים, מדברים על תסכולים, מדברים על קנאות. והמטרה היא חס וחלילה, גם ביהדות אין דיכוי של יצר. זאת אומרת, לא מדבר דווקא על הממסד בהכרח, אבל בקבלה אין דיכוי של יצר. היצר הוא לא דבר רע. זאת אומרת, היצר הוא משהו שעוזר לנו בהחלט, תוך כדי ריסון, תוך כדי מתינות, להוציא מהיצר את היצירה. אז אם זה לא היה מובן, אז אני... תתקבל הרושם הזה, דתיים יתקבל הרושם הזה. זה מפורש לא. אוקיי, אז תודה על ההבהרה, אביב. זהו, אני מצטערת, פשוט פה הסנוור הוא גדול, אז שתקום מי שרצתה לשאול שאלה, ואז אני אראה מאיפה זה מגיע. למעלה, בבקשה. השימוש בהומור ממוקד כדרך לפתרון קונפליקטים, וההנחה היא שאפשר ללמד ילדים, לא מדובר על איזה של בדיחות קוראות שכולם יתפוצצו מצחוק, הכוונה היא שאנשים, הילדים ידעו איך לצאת מהקונפליקט בעזרת זה שהם מעט מעט מלגלגים על עצמם, כאילו מסכימים עם מה שאמרו להם, בלי לפגוע בעצמם יותר מדי ובוודאי בלי לפגוע בשני. זה איזשהו שילוב של אסרטיביות עם קבלה של המצב כמו שהוא, ולנסות באמת לא להיכנס לקונפליקט. זה דורש הרבה אימון, וזה לא דבר קל לעשות, אבל באמת הניסיון והמחקרים מראים שזה אחת הדרכים היעילות. לא לכל ילד זה מתאים, וזה אחת הבעיות בכלל עם כל גישה שאומרת עשה וזה יעבוד. צריכים לתפור לכל ילד את החליפה שמתאימה לו, חלק מהילדים עם אינטליגנציה גבוהה באמת יותר זה מתאים, וחלק נמצא להם דרכים אחרות שיהיו יעילות עבורם. בבקשה. אם את יכולה להרים את הקול. שימוש בהולדינג... אם אתה יכול לחזור לשאלה, אני את הסייפה גם לא שמעתי, אז אם אתה יכול. השאלה הייתה לגבי השימוש בהחזקה פיזית שמרסנת את הילד, האם זו טכניקה יעילה. והתשובה היא שיש מקרים שכן, רק צריכים לעבור הכשרה מתאימה. יש כל מיני עקרונות להחזקה פיזית כזאת, צריכים להמליל את מה שקורה לעצמך, לילד, לשדר את הכוונות שלך ולדעת מתי לשחרר. ויש ילדים שזה עושה להם בדיוק את הדבר ההפוך. זה פשוט משגע אותם שמחזיקים אותם, ולכן בעצם זה מה שאמרתי גם מקודם, שלכל ילד צריכים לתפור את החליפה שמתאימה לו כדי שהוא ילמד לשלוט בעצמו. תודה.
כן, בבקשה. לא, לא, גם אני לפעמים מאבדת קצת שליטה, והצד הימני לא ראיתי. בבקשה, שתי שאלות ניקח מפה ונסיים, בבקשה. השאלה הייתה שאחת הדרכים להתגבר על היצר הרע זה להשעות את התשובה, ומצד שני אמרתי שדחיינות זה אחד האספקטים של היצר הרע, נכון? זאת הייתה השאלה? אוקיי, אז זה שני אספקטים שונים לגמרי. זאת אומרת, אנחנו משהים ומתבוננים בתגובה שלנו. זאת אומרת, המטרה שלנו היא לא לייצר אוטומטים של דברים. זאת אומרת, הדחיינות היא אוטומט. זאת אומרת, בהרבה מקרים. זאת אומרת, אנחנו דוחים באופן אוטומטי. זאת אומרת, אם אנחנו נכניס אקטיביות לדחיינות, אז זה כבר לא, זה לא, כבר לא יהיה דחיינות. אני מקווה שעניתי. איך, זה, מיד, מיד, זה, איך עושים את זה? זה כבר להרצאה הבאה. אם ניקח לדוגמה דחיינות של מטלות שאנחנו צריכים לעשות, כן? נניח מטלות אקדמיות, כן? לכתוב עבודה או לעשות חשבונות למס הכנסה או כל דבר אחר שאנחנו לא אוהבים לעשות. ההמלצה היא לעכב את הדחיינות. מה זאת אומרת? כן? נניח שאני אמרתי לעצמי, היום אני אשב ואני אעשה את החשבונות שלי למס הכנסה. ואז אני מתחיל למצוא כל מיני תירוצים, למה היום זה לא הכרחי שאני אעשה את זה, אני אעשה את זה מחר, ומחר הופך להיות מחרתיים. עכשיו, מה בעצם הטיפול? הטיפול הוא לבדוק, לראות מה זה הדבר הזה שאני כל כך שונא לעשות אותו. איזה תחושות שם זה מעורר בי? כן, מה זה כל כך נורא? הרי בדרך כלל, כשאנחנו מתמודדים עם משהו, זה הרבה פחות נורא מהפחד שלנו מפני אותו דבר. אז ההמלצה שלי, כשאני עובד עם אנשים על הנושא הזה, היא עכשיו אתה, נניח, מישהו שצריך לכתוב איזושהי עבודה סמינריונית, כן? אנחנו מחליטים על השעה שבה אתה הולך לעשות את זה. אתה פותח את המחשב, מכין עצמך את המחברות, את הספרים, את כל מה שאתה צריך לעשות, אתה יושב מול זה. לא אכפת לי שלא תכתוב מילה אחת, אבל במשך שעה אתה יושב שם מול המחשב. ואתה שם לב למה שעובר לך בתודעה. איזה רגשות, איזה תחושות גופניות עולות בך כשאתה נמצא שם מול הדבר הזה שאתה כל כך שונא לעשות אותו. ואחרי זה, אם תעשה או לא תעשה, זה כבר עניינך. אבל קודם כל תהיה שם. כי אל תיתן לעצמך להימנע מזה על ידי זה שאתה רץ לטלוויזיה, למקרר, או לכל דבר אחר שהוא הטכניקה בעצם לעקוף את הקושי שנמצא שם. שאלה אחרונה מצד ימין שלי. בבקשה. לא, כי לא נספיק את כולם. ואחר כך, אם המרצים יוכלו להישאר דקה או שתיים, תוכלו אולי לפנות אליהם. בבקשה. מה אתה חושב על טיפול פסיכיאטרים תרופתי? השאלה הייתה על טיפול תרופתי וילדים בהפרעות קשב וריכוז, והאם זה מפריע או פוגע במה שאנחנו דיברנו עליו. זה נכון? כן. אוקיי. הכוונה לריטלין? הכוונה הייתה לריטלין, אבל אני חושב שאפשר גם להרחיב את השאלה לגבי כל תרופות פסיכיאטריות אחרות מבחינתי. זאת אומרת, ואני חושב, זאת אומרת, זה תלוי כמובן, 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 זה תלוי באדם ובמקרה הטיפולי. בכל מקרה, וזה בעיניי נורא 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 קריטי, טיפול תרופתי הוא לא הטיפול הבלעדי. זאת אומרת, גם אם בוחרים טיפול תרופתי, חייבת לעשות במקביל עבודה כדי להגביר את השליטה העצמית. זאת אומרת,
ולגבי השאלה האם טיפול תרופתי או לא, זה כבר נושא לדיון אחר לגמרי. השאלה הזאת היא שאלה שמסתובבת ובאמת יש לה הרבה היבטים. אני רק אגיד שיש ילדים שבתוך החדר אי אפשר לעבוד איתם, קל וחומר בחוץ כשנמצאים בכיתה מלאת גירויים ואתגרים והרבה דברים שמתרחשים. וכשילד נמצא בכזה חוסר שקט, אז פשוט הוא מומלל. ואז אתה לא יכול גם לעזור לו, לא הפסיכולוג ולא הצוותים החינוכיים. במקרים כאלה העבודה לפעמים הראשונה צריכה להיות של לעזור למשפחה להגיע לייעוץ פסיכיאטרי. ויש מקרים הפוכים שבהם די ברור שאפשר לעזור לילד באמצעים אחרים, וששליחה מיידית כזאת לטיפול תרופתי מחלישה את כוחות ההתמודדות. באופן עקרוני לילדים יש כוחות התמודדות, הם רוצים להתמודד והם רוצים להצליח. ולפעמים צריכים לבדוק אם אנחנו יכולים לספק להם את התנאים כדי להצליח, או שהתנאים לא מספיקים ככה וצריכים עזרה תרופתית. תודה רבה. תודה רבה קודם כל לאביב אריאן, ערן חיות, צבי להב ואביב נוף. אני מודה גם לכם, קהל נכבד, שנשארתם עד עכשיו. אני מזמינה אתכם לבוא למפגשי שיח פסיכולוגים בעתיד ולימי עיון באוניברסיטה הפתוחה. ושנדע כולנו למצוא את המינון לשליטה עצמית ונסיעה בטוחה הביתה, או לאן שיהיה לכם. כל טוב.